רגע, אני חייב להבין את הניסוי הזה. אמרו למורה שהתלמידים הם מצטיינים, והמורה סיפר את זה לתלמידים. לא, הוא לא סיפר. התלמידים לא יודעים את זה בכלל. המורה לא יודע, התלמידים לא יודעים, רק המורה קיבל מסר, הוא לא יודע מה קורה באמת, אם הם מצוינים או לא. סיפרו לו שהם תלמידים אמרו לו מצטיינים. שראובן ושמעון בכיתה, תדע לך, הם תלמידים מצוינים. בתחילת השנה הוא נכנס, מסתבר שבסוף השנה הם קיבלו ציונים מאוד מאוד גבוהים, למרות שהם ממוצעים. אבל איך זה עבר מהמורה לתלמידים? לזה קוראים אפקט הפיגמליון. דהיינו שהנבואה מגשימה את עצמה. איך זה לא טלפתיה. יש איזשהו מכניזם בהתנהגות האנושית, שכשאני מצפה מאדם שהוא, מהילד, מהתלמיד, שיהיה חרוץ, אז אני גורם לו בעקיפין ובמישרין להיות חרוץ, כי אני נותן לו עידוד, אני רואה בכישלון תהליך חריג, לא... אתה משקיע בו יותר. משקיע בו יותר, אני גם רואה בכישלון לא כדבר דומיננטי, זה משהו צדדי. בעוד מקרה הפוך ניקח, אם זה נקרא אפקט הגולם, אומרים למורה, תשמע, ראובן ושמעון הם תלמידים גרועים ביותר. מסתבר שבפועל בסוף הם מקבלים את ציונים נמוכים. איך זה קורה? כי האקלים שנוצר סביב הילד הזה, אם הוא הצליח, זה פעולה חריגה, זה מקרה אצלו, הוא הרי אמרו לי, הוא לא מוכשר. זאת אומרת ששוב אנחנו חוזרים על אותו מוטיב מוכר, שזה בכלל לא משנה מה קורה במציאות, כי המציאות היחידה היא זו שנמצאת בתודעה של האדם. כוח האינטרפרטציה. כוח האינטרפרטציה. פרשנות. פרשנות. איך שאדם מפרשן את המציאות, זו המציאות שקיימת לגביו, וזה מה שמשפיע עליו. כן, כך לדוגמה, ההבדל בין קבוע לבין זמני. כשיש קושי, התחושה הטבעית של האדם שזה משהו קבוע, זה משהו יצוק, חזק, מבטון. שלא יעזוב אותו. שלא יעזוב אותו. זה האדם הפסימי. זה האדם הפסימי. האדם האופטימי, איך הוא מתייחס לזה? הוא אומר, תשמע, זה זמני. נכון, קשה, זה יעבור, זה יחלוף, זה זמני. זה לא פוגע בעיקרי חיי, זה לא דבר שהוא יימשך הרבה זמן. הארעיות, התחושה של הארעיות היא הרבה יותר דומיננטית אצל האופטימי. כן. אבל אני רוצה עדיין להישאר בכוח... רגע, במצב הפוך, זאת אומרת שיש לו מצב טוב, אז האופטימי אומר, הטוב יימשך הרבה זמן. הרע יימשך מעט זמן. אצל הפסימי, הרע יימשך הרבה זמן והטוב יהיה קצר זמן. זה חוזר לכוס המפורסמת, החצי מלאה והחצי... חצי מלאה והחצי ריקה. החצי ריקה. מסתבר שיותר ויותר אנשים רואים את הצד הלא מואר של הירח. אבל הם שוכחים שיש גם צד מואר. צד מואר. אלא אם כן זה תחילת החודש, ואז באמת אין צד מואר. עכשיו, אני רוצה להישאר על כוח המחשבה, אבל אתה אומר שבעצם המחשבה מכתיבה את המציאות שבה האדם נתון, והוא מגיב לפי המחשבות שלו. והמציאות מתאימה את עצמה למחשבות שלו. אתה יכול להביא לי עוד דוגמאות נוספות, חוץ מאפקט הפיגמליון? זה בא לידי ביטוי בעוד תחומים אחרים. אתן לך דוגמה. קראתי על נושא שנקרא אפקט הפלצבו, שבו החשיבה של האדם על כך שתרופה מסוימת מועילה לו, תשפיע עליו ותגרום לתרופה להיות אפקטיבית יותר, למרות שלא חל בה כל שינוי. זה רק במחשבה של האדם. זאת אומרת, ישנם דוגמאות ותחומים בחיים שבהם החשיבה החיובית או השלילית, יש להם אפקט פיזיולוגי במקרה הזה. תראה, אנחנו רגילים, הפלסבו למשל, זה אחת הדוגמאות הנפלאות, משום שבאמת הוכח היום שהתרופה עצמה אין לה שום פעילות רפואית לחלוטין, יכול להיות קוביית סוכר, והאדם בולע את זה והוא מרגיש יותר טוב. מה קרה? מסתבר שהחשיבה יש לה כוח עצום, הוא משפיע על מערך ההתנהגות האנושית, מערך המטאבוליזם הפיזיולוגי, אפילו בצורה מדהימה. אני אפילו קראתי, אני רק יכול להוסיף לדברים, על מחקר מאוד מרתק שנערך לגבי האפקט של אספרין, תרופת האספרין. נתנו לאנשים לקחת אספרין, אבל חילקו את זה לשתי סוגי אריזות. חלק קיבלו אספרין מתוך אריזה מהודרת ומפוארת יותר, ואחרים קיבלו את אותו אספרין עם אותו הרכב כימי בתוך קופסאות פשוטות, והתברר שאלה שלקחו את זה מהקופסאות היותר מושקעות, זה ישפיע עליהם יותר טוב, הם הרגישו יותר טוב אחר כך, והכל כמובן רק נמצא בכוח הדמיון. אז להשפעה יש המון, למחשבה יש המון השפעה על האדם. תראה, רק לתת דוגמה איך למחשבה יש השפעה גדולה, כך לדוגמה, אם האדם עובר על קרש שנמצא על הרצפה, קרש ברוחב נאמר 0.5 מטר, אין סיבה שהוא יחשוש ליפול או יקרה לו משהו ליפול, הוא יכול לעבור, 0.5 מטר זה עוד סביר, הוא יוכל לעבור, אפילו 1 מטר נגיד, הוא יוכל לעבור בשקט. על הקרש. על הקרש, אבל כך לדוגמה אם הקרש הזה היה מונח בין שני בניינים, הוא היה יציב, חסון, חזק, בגובה רב, מבטון חזק נגיד אפילו, שלא מקרש מעצנה, ממש יצוק. איך הוא ירגיש על הוא ממש... צריך אומץ לב גדול. אומץ לב גדול, הוא ודאי יחשוש, משום שאז הדמיון והמחשבות עושות את שלהם.
אני רוצה לתת אולי דוגמה איך במחקרים גילו דבר מאוד מעניין. פרופסור מרטין זליגמן, אבי הפסיכולוגיה הפוזיטיבית, בדק את הנושא של השיווק למשל, איך זה משפיע על תורת השיווק, צורת ההסתכלות של המשווק. התברר, הוא לקח את חברת MateLife בארצות הברית, והוא בדק את המבחני הכניסה, והוא ראה... זה חברת ביטוח? לא, זה חברת ביטוח, כן. והוא בדק את מבחני הכניסה, והוא רצה לראות באיזו מידה הם בוחנים בכלל את הנושא של האופטימיות פסימיות, הוא גילה שאין שום רכיב פסימי אופטימי. כל השאר זה רכיבים ורבליים, רכיבים אנליטיים וכיוצא בזה. והוא בדק וראה שמהקבוצה שכן התקבלה מהמבחנים, היכולת של האופטימיים למכור יותר גדולה ב-21%. יתרה מזאת, הוא בדק את אלה שלא התקבלו, אלה שלא הצליחו ממבחני הכניסה. הוא בחר מאלה שלא התקבלו את אלה שגילו יכולות אופטימיות יותר. ואז הוא אמר, ביקש מהחברה עצמה שכן תכניס אותם לעבודה לתקופה ארוכה, ואז הוא גילה שאותם אלה אחרי שנה, האופטימיים שלא התקבלו במבחני הכניסה, שכן עבדו בחברה, הם גילו במחירה 50% יותר מהפסימים שהתקבלו לחברה. אז אנחנו רואים שזה כוח אדיר. זאת אומרת שצורת החשיבה של האדם יש לה השפעה מכרעת על מה שיקרה לו בחיים בעצם, על איך הוא יחווה את החיים ומה החיים יעשו לו. זה משהו ממש מרכזי ומהותי. השאלה נשאלת היא, האם האדם שיש לו חשיבה שלילית, ולא חשוב אם זה בא מהרקע המשפחתי או בא מהסביבה, האם יש בכוחו לשנות את החשיבה שלו, או שזה גזירה שאין מה לעשות נגדה? תראה, לזה אנחנו קוראים עיוותי חשיבה. יש עיוותי חשיבה שתוך כדי אימון אתה מסוגל ויכול לשפר אותם. אני אתן כמה דוגמאות. למעשה החוקרים מצביעים על 5 גורמים בסיסיים שהם עיוותי חשיבה. רק שנייה, שאני אבין. זאת אומרת, אדם צריך דבר ראשון לזהות בעצמו היכן העיוותים האלו קיימים, ואז בעבודה שיטתית ומסודרת לתקן אותם. בהחלט. אז תן דוגמה אולי לעיוות כזה. אני אתן דוגמה, מדובר ב5 נושאים שמכילים בתוכם את עיוותי החשיבה, קבוצות של עיוותי חשיבה. קבוצה אחת זה ההגזמה. יש נטייה טבעית של הגזמה. לדוגמה, מאוד קשה לי, אני מאוד דואג, אף אחד לא מתעניין במצבי, אף אחד לא ירצה להעסיק אותי, שום דבר לא מעניין אותי, זה קטסטרופה, הכל יתקלקל. איפה ההגזמה באה לידי ביטוי באמירות האלה? הטוטליות, ההחלטיות, שים לב למילה מאוד מאוד, אף אחד, שום דבר, הכל, אתה נוטה, מה שאנחנו... הכל שחור לבן. הכל שחור לבן, התפיסה הזאת של... אתה מושך את כל הוויית החיים להכל, אף פעם, מציאות כזאת שהיא יותר טוטלית. אין אפור. אין אפור. אוקיי. זה עיוות אחד. עיוות אחד. עיוות שני זה הכללה. עיוות של הכללה, למשל, כולם נגדי. מי אמר שכולם נגדך? אולי יש כאלה שהם לא נגדך. כולם מסתכלים עליי מלמעלה. כולם מושחתים. מה זה הכללה הזאת? סוג של הכללה בצורת החשיבה, היא פוגעת... אז אתה אומר, הרבה אנשים יגידו לך, טוב, זה רק ביטוי, הרי הוא יודע שלא כל העולם נגדו, אבל הוא נוח לו להתבטא בצורה כזו. מסתבר שזה לא מסתכם רק בביטוי. אתה אומר שהמילים, השימוש בביטויים כאלה משפיע גם על החשיבה של האדם. הוא גם ביטוי לצורת החשיבה האנושית. זאת אומרת, הוא ביטוי לתהליך הפסיכולוגי שהאדם עובר, שהוא רואה את חזות הכל בצורה של שחור לבן, וגם בנטייה להכללה. אוקיי, עוד דוגמה? דוגמה שלישית זה קבוצת עיוותי חשיבה זמני וקבוע, אני קורא לזה. אתה תראה אותו אומר ככה, תמיד אתה מפריע. מורה יאמר לתלמיד שלו, תמיד אתה מפריע. זה משהו קבוע. כן, או שאדם אומר לעצמו, לעולם אני לא אצליח. או תמיד אני נשאר מאחור. או לעולם לא אשלים את המשימה. זמני וקבוע. אתה רואה שהאדם הופך את משהו בעצם זמני, הופך אותו לתהליך קבוע. או אין לי מזל, משהו כזה דטרמיניסטי, בלתי נשלט. חוסר אונים, אני לא יכול להשפיע כי זה הגורל שנקבע וכו'. תמיד זה קורה לי וכו' וכו'. העיוות המחשבתי הזה הוא השורש השלישי במפגע הזה שאנחנו קוראים לו חשיבה שלילית.